ערב שבת קודש, אנחנו בדף נ"ג, מסכת נדרים. אומרת המשנה, נודר מן היין מותר ביין תפוחים, מן השמן מותר בשמן שומשמין, מן הדבש מותר בדבש תמרים. למה אם אדם נודר מן הדבש הוא מותר בדבש תמרים? כי כנראה בני אדם, כשהם אומרים דבש, הם מתכוונים לדבש של דבורים. אבל הרי בתורה כתוב אחרת. הרי בתורה כשאנחנו אומרים ארץ זבת חלב ודבש, ודאי התורה מתכוונת לדבש תמרים. כמו שאנחנו יודעים, ארץ זית שמן ודבש. אז ממילא התלבטו הפוסקים, מה יהיה הדין אם אדם יגיד, אני נודר מדבש בעברית, הוא לא ידבר באנגלית או ביידיש, הוא ידבר בעברית, או שהוא יגיד, אני נודר מדבש. של התורה. האם גם שם יהיה הכוונה לדבש של הדבורים, או הכוונה יהיה לדבש של הארץ? אז יש מאחרונים שהביאו מדברי אבן עזרא, שכתוב שביקורים הם מפרי הארץ, בתוך זה גם הדבש, שגם הוא צריך להיות מפרי הארץ. אז משמע שדבש של תורה, הכוונה לדבש תמרים. אבל בירושלמי משמע שלא, שגם הדבש של התורה הוא דבש דבורים. רק, זה לא שלא מצאינו דבש דבורים בתורה, כמו במקרה של שאול וכן הלאה, אלא שיש ריבוי מיוחד, פסוק מיוחד, שמלמד שצריך, שהדבש של הביקורים הוא דבש עצים. אבל בעיקרון גם הדבש של התורה הוא דבש תמרים. הבית יוסף מתקשה בדברי הירושלמי האלה כתוצאה מהפסוק. בדברי הימים, בספר נחמיה, סליחה. הגמרא אומרת אחר כך, מקום שיש לך בו ספק, מקום שמסתפקים מזה ומזה, אסור בזה ובזה, נניח יש גם שמן זית וגם שמן שומשמין. שואלת הגמרא, למה? מה החידוש? פשיטה? עונה הגמרא, לא, צריך. דרובה מנחד מסתפקים. הרוב העולם, נניח בשבילהם השמן זה רק שמן זית. אבל, מה עוד אתם איזה התבטא רובה? כמה שמלן, ספק איסור על החומרה. כיוון שזה ספק איסור, אז לכן אנחנו הולכים לחומרה. שואלים רבותינו הראשונים, מה זאת אומרת? הרי יש לנו כלל שבאיסורים הולכים אחרי הרוב. אז אם הולכים אחרי הרוב, מכיוון שרוב בני אדם, כשהם אומרים שמן, הם מתכוונים לשמן זית, אז גם בנדרים, השמן יהיה, שמן זית. יש בזה כמה הסברים. יש כאלה שאומרים, כך אומר רבי אברהם מן ההר, שמכיוון שהכלל הוא שבנדרים, סתם נדרים הולכים להחמיר, אז ממילא העיקרון של סתם נדרים להחמיר, גובר על העיקרון של הולכים באיסור אחרי רובה. זו אפשרות אחת. אבל לחם משנה מציע הסבר יותר מעניין. לחם משנה אומר שמתי אנחנו אומרים שהולכים אחרי הרוב ולא אחרי המיעוט, כשהרוב סותר את המיעוט. למשל, הרוב הוא בשר כשר, המיעוט הוא בשר טרף, ואני צריך להחליט הבשר הזה מהו, הוא הרוב או המיעוט. כי אם אתה הולך לפי הרוב, אתה סותר את ה... מיעוט. אבל במקום שבו אין סתירה בין הרוב למיעוט, אז ודאי שנלך אחרי שניהם. הרי כשאדם אמר, אני אוסר את עצמי בשמן, האם העובדה שהוא התכוון לשמן זית אומרת בוודאות שהוא לא התכוון לשמן סומסומין? לא, מה פתאום? יכול להיות שהוא גם התכוון לשמן סומסומין? הרי אנחנו יכולים להכיל את שתי המשמעויות. במקום שבו ניתן להכיל את שתי המשמעויות, אנחנו לא אומרים שהולכים אחרי הרוב. וכאן נוצרת לנו תובנה חדשה שהיא הרבה מעבר לכלל של סתם נדרים להחמיר. אלא יסוד בהבנה של ההליכה אחרי הרוב. ההליכה אחרי הרוב היא דווקא במקום שהרוב סותר את המיעוט, וצריך לקבל החלטה כזו או אחרת. אבל במקום שבו ההליכה אחרי המיעוט אינה סותרת גם את ההליכה אחרי הרוב, ממילא צריך גם ללכת אחרי הרוב, גם אחרי המיעוט. יש כאלה שאמרו
שבכלל, כך אומר השף שמעתתה, שברוב שתלוי במנהג, לא הולכים אחרי הרוב. כי כל אדם נוהג מנהג לעצמו, ולכן לא מפעילים שם את הכלל שהולך אחרי הרוב. אבל בית יוסף מציע אפשרות נוספת. ודאי גם בנדרים הולכים אחרי הרוב. אבל בשמן מדובר שכולם משתמשים בשני השמנים. אלא שרוב השימוש הוא באחד השמנים. כלומר, זה כמו, מה יהיה הדין אם רוב החנויות מוכרות כשר, אבל רוב הבשר הוא בשר טרף. האם אחרי מה הולכים? הולכים אחרי רוב הבשר או הולכים אחרי רוב החנויות? אז כאן, במקרה כזה, לא הולכים אחרי הרוב. שלום שלום ושבת שלום, שבת קודש, שבת שלום.